פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת ויגש, שנת תשפ"ב. הפרשה עוסקת בהיחשפות של יוסף אל האחים, באמירה אני יוסף. אומרת התורה, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. פרשת ויגש שנקרא בעזרת השם השבת מהווה המשך לפרשה הקודמת, פרשת מקץ. בעצם הפרשה של שבוע שעבר לא הסתיימה. הפרשה הייתה נעצרה באמצע, הפרשה לא הסתיימה. והסיבה שהפרשה לא הסתיימה, כיוון שזה היה באמצע דו-שיח שהיה בין יהודה לבין יוסף. אבל כאשר יוסף לא מוכן לקבל את הדברים של יהודה, ואומר חלילה לי מעשות זאת, האיש אשר נמצא גביע בידו יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם, זה בעצם הסיום של הפרשה הקודמת. והפרשה שבעזרת השם נקרא השבת, זו הפרשה שמהווה המשך, רק היה כאן שינוי, והיגש אליו יהודה, עכשיו הוא התקרב אליו יותר, הוא לא דיבר במרחק, אלא כמו שהמפרשים אומרים, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני. אני הולך לדבר איתך דבר בתוך האוזן, לא במרחק, אלא בקרבה, וזה השינוי שחל כאן, בדיבורים שהיה ביניהם. עד כאן הדברים, וחוץ מזה מדבר כאן רש"י במקום שהוא דיבר איתו קשות, הוא אמר על יחר אבך בעבדך, כי הוא הולך לדבר איתו דברים קשים, והיות הוא הולך לדבר דברים קשים אמר לו על יחר אבך. אני בעזרת השם רוצה לעמוד על נקודה מעניינת מאוד, אבל כדי להגיע אליה צריכים ללמוד כמה וכמה נושאים בפרשת מקץ, ונחבר אותה לנושא בפרשת ויגש, ונחבר בין שניהם בסייעתא דשמיא. פרשת שבוע שעבר, האחים מוזמנים לסעודה אצל יוסף הצדיק. הם מוזמנים לסעודה אצל יוסף הצדיק, והסעודה הזאת נערכה בשבת, כמו שנאמר, ותבוח טבח ואכן, אין ואכן אלא שבת, שנאמר, והכינו את אשר יביאו. ולקראת סיום הסעודה, מצווה יוסף הצדיק את בנו מנשה לקחת את הגביע, ולהטמין אותו באמתחת בנימין. האם בנימין ידע שמטמינים לו גביע או לא ידע שמטמינים לו גביע, זה חילוקים במדרשים. רוב המדרשים אומרים שהוא לא ידע, מדרש אחד שנקרא בשם ספר הישר, הוא אומר שהוא ידע גם ידע, אמר לו יוסף תוך כדי הסעודה, אני אחיך יוסף, ואני הולך עכשיו לבדוק כמה אנכים מוכנים למסור את הנפש עליך, ולכן אני הולך להטמין את הגביע שלך בתוך השק, אל תדאג, ייתכן שהם יתנכלו אליך, אבל הסיבה שיתנכלו אליך זה בגלל שאני שם את הגביע כדי לבדוק עד כמה האנשים האלה יהיו מוכנים למסור את הנפש עבור בני רחל. אומרת התורה, הבוקר אור ואנשים שולחו המה וחמוריהם. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה זה המה וחמוריהם? האנשים שולחו, ודאי שהם שולחו, הם שולחו המה וחמוריהם, מה זה החילוק הזה של המה וחמוריהם? אז ראיתי בספר שנקרא ליקוטי בתר ליקוטי, שאומר דבר מעניין. הוא אומר, ישנה גמרא, הגמרא אומרת מסכת שבת, אומרת הגמרא, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. וחמור נוסף מפורסם, שם כתוב חמורו של רב חנינא בן דוסא, אבל ישנו חמור מפורסם נוסף, והחמור הזה הוא חמורו של רבי יוסי דמן יוקרת. רבי יוסי דמן יוקרת, זה גמרא במסכת תענית, מסכת סנהדרין, אומרת הגמרא שרבי יוסי דמן יוקרת היו לו חמורים מאוד מעניינים, הוא היה סוכנות אביס הראשונה בתבל, היו לו חמורים להשכרה, אבל הוא קבע להם מחיר, אומרת מי שסוחר את החמור ליום, 50 שקל ליום. אומרת הגמרא, אין אפשרות להשכיר את זה לשעות, ליום 50 שקל. אומרת הגמרא, אם שמו 48 שקלים, או שמו 52 שקלים, החמור לא זז, היה עומד על המקום עד ששמו לו 50 שקל, זה כמו המתחנים של המזגנים, אם שמת פחות משקל הוא לא נדלק, שמת זה, הוא שם בדיוק כמה ששמו, התחיל לעבוד. יפה מאוד. אומרת הגמרא, שמת פחות, החמור לא הלך הביתה, שמת יותר, גם החמור לא הולך הביתה. שמעתי פעם מהרב עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה, ששאלה לא מבין, פחות אני מבין שהוא לא זז. הרבי אמר לו, רבי יוסי דמן יוקרת, אתה צריך להביא 50 שקל בסוף היום. אבל אם נותנים לו 55 שקל, למה לא ייקח? מה קרה? אסור לקחת טיפ, הוא שאל, מה קרה? אמר, לא, אמר, אם נותנים לך, אתה שם את זה, מה גזל? אתה נותן אותו, מה גזל?
אמר הרב זצ"ל, מכאן אתה למד שמי שלא לוקח טיפ חמור. כך הוא אמר. הוא אומר, נותנים לך טיפ, תיקח, מה זה לא לוקח טיפ? פחות, אל תיסע, ונותנים לך טיפ, למה לא תיקח? אמר, מכאן אתה לומד, מי לוקח טיפ חמור, ככה אמר. מספר את הגמרא, שפעם בן אדם אחד שכח בתוך התא של החמור, הוא שכח שמה נעל. ויות בו שכח שמה נעל, החמור לא זז. עד שלא הוציאו את הנעל, החמור לא זז. אומר הספר ליקוטי בתר ליקוטי, אמר יוסף למנשה, תשמע, ייתכן שתהיה בעיה. מה הבעיה שתהיה? זה פשוט מאוד. אם אתה שם את הכסף במתכותיהם, ואתה נותן להם את הכסף במתנה, אז החמור יזוז. נתת להם מתנה. אבל אם אתה שם את הגביע, ואת הגביע אתה לא שם כדי לתת במתנה, אתה שם את זה כדי לתפוס אותם כגנבים, ייתכן שהחמור של בנימין לא יזוז. למה? אם החמור של רבי יוסי דמניוקרט לא יזוז, אז ודאי שהחמור של רבי בנימין גם לא יזוז, כי יש שם הגביע שלו שלו. אם החמור של רבי יוסי דמניוקרט לא זז, גם החמור שלו זז. אז הוא אומר, תראה, אם יהיה בעיה שהחמור לא יזוז, תדע לקחת משם את הגביע, כיוון שאחרי אתם ישימו לב שיש שם איזה בעיה. אבל בוא תראה מה יהיה בהמשך. לכן הוא אומר, כתוב בפסוק, הבוקר אור ואנשים שולחו, המה וחמוריהם. החמורים זזו, אז הם הבינו שהקדוש ברוך הוא משתף איתם פעולה, והקדוש ברוך הוא לא עצר את החמור שלא יזוז, כך אומר הספר ליקוטי בתר ליקוטי. הם יצאו את העיר, לא הרחיקו. אומרים המפרשים, למה התורה מדגישה שהם יצאו את העיר, לא הרחיקו? אומרים חז"ל שהסיבה היא שהם לא הרחיקו, כיוון שהם לא אמרו עדיין תפילת הדרך. כי אם היו אומרים תפילת הדרך, שוב לא אפשרה לפגוע בהם. לכן אומרת התורה, הם יצאו את העיר, לא הרחיקו. ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום רדוף אחרי האנשים והקצקתם, ואמרת להם, למה שילמתם רעה תחת טובה? תפוס אותם, תגיד להם, למה שילמתם רעה תחת גובה? בא רבנו עובדיה ספורנו, ושואל שאלה נפלאה, למה ציווה יוסף להטמין את הגביע באמתחת בנימין? מה הייתה הסיבה לזה? חוץ מזה הוא שואל, בסעודה הרי כתוב, ותרב מסד בנימין ממסות כולם חמש ידות, נתנו לו חמש מנות יותר מאשר לאחרים, מה הסיבה? אז הוא כתב א' המנה שלו, אחרי זה יוסף, ואחרי זה אוסנת, ואחרי זה מנשה, ואחרי זה אפרים, ותרב מסד בנימין, מסות כולם חמש ידות. שואל רבנו עובדיה ספורנו, מה הייתה המטרה בנתינת המנות האלה? מה הוא רצה בנתינת המנות? אומר רבנו עובדיה ספורנו תשובה נפלאה. יוסף רצה לבדוק האם האחים מקנאים בבנימין, היות והוא האח היחיד, הבן היחיד, שנשאר מרחל אמנו, הם מקנאים בו כמו שהם קינו ביוסף, או שלא, הם מסרו את הנפש עליו. אז מה הוא עשה? ותרב מסד בנימין ומסות כולם חמש ידות, הגביר לו את המתנות, ברגע שהגביר לו את המתנות, עורר אצלהם את הקנאה כנגדו. עכשיו הוא אומר, אחרי שהם כבר מקנאים בו, למה הוא קיבל חמש ידות, עכשיו בוא אני אטמין את הגביע באמתחת בנימין, נראה אם ימסרו את הנפש עליו, ויגידו לו, אתה יודע מה, שישאר פה, שיקח אותו, לא צריך אותו. אז הוא אומר, אני רוצה לראות מה הם הולכים לעשות. זה בדיוק היה העניין שעל שמו הם עשו את עשה יוסף את הדבר הזה, כדי לבדוק עד כמה הם יכלו למסור את הנפש עליו. עד כאן הדברים שאומר, רבנו עובדיה ספורנו. בספר אור החיים הקדוש הוא הולך כמעט באותו קו, אבל בכיוון קצת אחר. אומר הספר אור החיים הקדוש, ואולי נתכוון לשלושה דברים. המעשה זה שעשה יוסף בהטמנת הגביע, התכוון לשלושה דברים. האחד, כדי שיכופר להם אבון הגניבה, שגנבוהו, היה עושה להם דברי חשד. דבר ראשון, לכפר על מה שחשדו על הגניבה, לכן עשה להם דברי חשדות, כי הם גנבו אותו מבית אבא שלו, ומכרו אותו לישמעאלים, לכן הוא עשה להם גם כן דבר מעין זה, כדי שיהיה הבושת על מין האבון עצמו של יוסף וכופר אבונם, הבושה תהיה שהם גנבים, כמו שהם גנבו את יוסף מבית אביו, יהיה הבושה על אותו משקל. הדבר השני, לראות אם יתנו נפשם על בנימין, לראות עד כמה ימסרו את הנפש שלהם על בנימין, זה הדבר הנוסף, באמצעות זה יכיר כי מודדים מדידת אחווה עמך ויכפר להם אבונם. כדי לבדוק עד כמה הם עושים את הנפש עליו, ומדיין, כמה הם מוכנים בשביל האחווה הזאת להקריב את החיים שלהם עבורו. והגימל, לרמוס להם עניין הגניבה, אולי יתחילו להרגיש כי יש מי שמכיר מעשיהם בבית הלז, וכן מצינו שהיה רומז להם הדברים האלה, כמו שנאמר, וישבו לפניו, הבכור כבכורתו וכולי. עד כאן הדברים, שאומר האור החיים הקדוש. באותו רגע שנמצא הגביע באמתחת בנימין, יהודה מיד אומר, מי שימצא הגביע בידו ומת, ואנחנו כולנו נהיה לאדוני לעבדים. ככה הם אמר מיד יהודה על המקום, ממש חרץ את דינו, אשר ימצא איתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים.
מה יש להם? יש להם קל וחומר. מה קל וחומר? חלילה לעבדיך מעשות כדבר הזה. יש לנו ראיה שלא עשינו. למה? אומר לו, הן כסף אשר מצאנו בפי המתחותינו השיבונו אליך, מרץ כנען, ואיך נגנוב מבית אדוניך כסף או זהב? אומר רש"י, זה אחד מעשרה קל וחומר שבתורה. יש לו קל וחומר. אם כסף ששמת בפי המתחותינו החזרנו, אנחנו נגנוב גביע. רש"י אומר קל וחומר, ורש"י מעתיק את דברי המדרש. הקל וחומר הזה הוא לא קל וחומר חזק, הוא קל וחומר מאוד חלש. הוא ניתן לפריחה ברגע אחד. מה הקל וחומר? החזרנו אליך כסף, אנחנו נגנוב גביע. זה כל גנב מתחיל יודע שהדרך לגנוב זה מה שנקרא לרכוש נאמנות. אז מה אתה עושה? דבר ראשון, אתה בא של מישהו, דופק לו על הכתף, אומר, נפל לך 5 שקל. הוא לוקח את ה5 שקל, אומר, תודה רבה, תודה רבה. אתה בטוח את זה ממני? כן, זה ממך, ראיתי, נפל לך 5 שקל. לוקח את ה5 שקל, שולף את הארנק, פותח את הטיק טק, מכניס את ה5 שקל, סוגר, מכניס את הכיס. זה מה שהוא רצה לדעת. הוא רצה לדעת אם הארנק פה, או שהארנק בצד הלב, או בצד השני. זה מה שהוא רצה לבדוק, איפה זה נמצא. עכשיו שהוא יושב מאחוריו באוטובוס, הוא לוקח סכין יפנית ועושה לו חור, והארנק נופל החוצה עם ה5 שקל. ה5 שקל זה רק פיתיון כדי למשוך את הארנק החוצה עם הכרטיסי האשראי. אז מה הקל וחומר? אם החזרתי לך 5 שקל, ודאי שאני לא אגנוב $1,000,000. $1,000,000 אני גונה, ו5 שקל אני מחזיר, זה בסדר גמור. איזה מין קל וחומר זה? חוץ מזה שהקל וחומר הזה ניתן לפריחה. איפה הקל וחומר ניתן לפריחה? ידוע לכולם. שהקל וחומר רלוונטי רק לגבי 9 מתוך האנשים האלה. לגבי 2 נוספים אין קל וחומר. למה? כי שמעון לא ירד איתם בפעם הזאת, הוא נשאר בבית האסורים. הוא נשאר בבית האסורים ולא שחררו אותו, אז הוא לא החזיר כסף. ובנימין אף פעם לא היה פה ולא החזיר כסף. אז יש 2 שהקל וחומר עליהם בכלל לא נתפס. מה אתה אומר? אין כסף אשר נתת לנו, החזרנו אליך. ו2 אומר, אז דרך לא נחזיר לך גביע. בסדר, גם אם תגידו שהקל וחומר רלוונטי והכל בסדר. הקל וחומר הזה רלוונטי רק למי? הוא רלוונטי רק ל9 מתוך ה-11. על שמעון אין קל וחומר, ועל בנימין אין קל וחומר, אז הקל וחומר הוא קצת חלש. ראיתי בספר חתם סופר שרוצה לומר, שיש מה שנקרא ביסוס לקל וחומר. איפה הוא מצא ביסוס לקל וחומר? רעיון יפה של החתם סופר. הם אמרו לו שעל פי הדת היהודית אסור להחזיר אבדה לגוי. אסור אבדה לגוי, חז"ל הקדושים אומרים על הפסוק לא יובה השם סלוח לו, אומרת הגמרא, זה על מי שמחזיר אבדה לגוי. אסור להחזיר אבדה לגוי, רק מתי מותר להחזיר אבדה לגוי? אם על ידי זה יהיה קידוש השם. כך אומר השולחן ערוך בחושן משפט, סימן רס"ו, הוא אומר אסור להחזיר אבדה לגוי, אבל אם יצא מזה קידוש השם, מותר, הוא לא חייב, אבל מותר לו להחזיר. נפלא ביותר. למה? אומרת התורה, כתוב בתורה לכל אבדת אחיך, כל אבדת אחיך, גוי לא נחשב אחיך, והיות וגוי לא נחשב אחיך, אז לא מחזירים לו אבדה, לא מחזירים אבדה. ושם הירושלמי במסכת בבא מציע מביא 2 סיפורים שהחזירו לגוי. יש 2 סיפורים שהחזירו לגוי, והסיפורים שהחזירו לגוי, האחד קרה עם יהודי בשם רבי שמואל בן סורטטיה, כך קראו לו, הוא מצא, המלכה איבדה תכשיטים, תכשיטים יקרים מאוד, באמצע שהיא נעשה עם הכרכרה, הקופסה של התכשיטים נפלה מהכרכרה לרחוב, והוא מצא את הכרכרה, מצא את הקופסה הזאת שנפלה מהכרכרה. באותו רגע שהוא מצא את הקופסה, יש בידיו יהלומים ששווים מאות מיליוני דולרים, שווים היהלומים האלה. אבל אין הרבה מה לעשות איתם, כי היהלומים האלה לא ניתנים למחירה. למה? כולם מכירים את היהלומים של המלכה, אלה ימים מפורסמים, אלה יהלומים מפורסמים. זה אבנים שיש אותם רק למלכה פלונית, מלכה אלמונית. זה לא דבר שעובר לסוחר, זה לא תכשיט אם יש לך שם קרת וחצי שיש אותו לכל אחד ואין עליו סימנים. זה יהלומני, יהלומים יקרים, בצבעים, ורודים, כל מיני אבנים, מה שנקרא, אבנים ששווים עשרות מיליונים. נו, אז מה הוא יעשה איתם? אז מי שגנב ומתפרנס מזה, חותך את האבן הזאת לחתיכות ומוכר אותה בקטנה, אבל כל אחד מבין שאם יש לך אבן של 15 קרת, או יש לך 30 אבנים של חצי קרת או משהו כזה, זה לא דומה, לא כמו. חצי קרת זה 400-500 דולר, או 5,000 דולר לקרת, וכאן אתה מדבר איתי על עשרות מיליונים, לפי הגודל של האבן, לפי הנקיות שלה. אז מי יקנה אותה? המלכה העבירה קרוז, עבר רמקולים בכל המדינה. מי שימצא את התכשיטים ויחזיר אותם, מקבל פרס $1,000,000. מי שימצא את התכשיטים ולא יחזיר אותם, יפרידו לו את הראש מהגוף. זהו. נו, רבי שמואל סוטרטי מצא את הקופסה ולקח אותה הביתה. כל יום עבר קרוז ואמר, רבותיי, מי שמחזיר מקבל $1,000,000.
מי שלא מחזיר אחת דתו למות. רבותיי, יש עוד 24 ימים. רבותיי, יש עוד 23 ימים. כל יום עבר קרוז, ואמר רבותיי, הזמן עוזל. הגיע השבוע האחרון, רבותיי, עוד 6 ימים להחזיר, לקבל מיליון. לא להחזיר, נפרדים מהראש, וככה כל יום עבר הקרוז, עד שהגיע היום המועד האחרון להחזרת התכשיטים במבצע מיליון דולר למי שמחזיר את התכשיטים, ולא, הוא נפרד מהראש שלו. רב שמואל הסוטרטי ממשיך ללמוד, התכשיטה בבית, חולף שבוע, הוא מגיע לארמון, שלום, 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 מה? הוא אומר, מצאתי את הקופסה, מכניסים אותו למלכה, המלכה שואלת אותו, מתי כבודו מצא את התכשיטים? אז הוא אומר, לפני 3 שבועות. שבודו שמע את הרמקול, את ההכרזות, כן, שמעתי, שמעת שמי שמחזיר מקבל מיליון דולר? כן, שמעתי. ושמעת שמי שלא מחזיר מורידים לו את הראש? שמעתי. אומר, נו, אז למה לא החזרת? כי רציתי להחזיר, לא בגלל שאני צריך את הכסף שלך, ולא בגלל שאני אפחד מזה שתפרידי לי את הראש. החזרתי, כי הקדוש ברוך הוא ציווה להחזיר את העבדה. שזה חיכיתי שיעבור שבוע, לא החזרתי את זה כי אני אפחד שתפרידי לי את הראש, ולא החזרתי, לא הבאתי את זה מאוחר יותר, מוקדם יותר, כדי לא לזכות במיליון דולר. הבאתי את זה כי ככה קדוש ברוך הוא ציווה. טוב, נפלא ביותר. אני לא נכנס לשאלה הלכתית, ומה היה עושה רבי שמואל היקר, אם המלכה הייתה אומרת לו, אני מאוד מעריכה את זה, ותיפרד מהראש שלך. מה היה עושה? מה? בשביל מצוות השבת עבדה צריך למסור את הנפש? במקרה היא שמחה והכל עבר בשלום, ומה היה קורה אם זה לא ככה? כל אופן, זה הסיפור שמופיע בירושלמי במסכת בבא מציע. מספר הירושלמי שם סיפור נוסף, רבי שמעון בן שטח, אומר הירושלמי, רבי שמעון בן שטח היה עסק בפשטן, עבודה מפרכת מאוד, ולא היה לו רכב, והתלמידים היקרים שלו, היו לו תלמידים יקרים מאוד, התלמידים שלו קנו לרב רכב, ברוך השם פעם היו יודעים מה שנקרא לשדרג את הרבנים, והם קנו לו רכב, יפה מאוד, רכב חדש, אבל חדש יד שנייה, לא יד ראשונה, אני לא יודע להגיד לכם איזה רכב זה היה, מה שנקרא הטסלה של אותם ימים, זה היה בזה ימים, קנו לו רכב חמור, קנו את זה יד שנייה, אבל הוא היה אחר, רכב טוב, עשה, אבל החמור היה מלוכלך מאוד, אומר הירושלמי, היה מתונף מכל הצדדים, ורקחו אותו לשירות רחיצת מכוניות, שמו אותו עם הפלופלורים האלה, הכניסו את החמור בטאבר, ניקה אותו, ניקה את העוקף, הוציא אותו, אומר, קוראים בעברית, דנדש, ורשם, הוציא אותו חדש עם הניילונים, בסייעתא דשמיא, טוב? יצא החמור משם, אחרי שמוציאים התלמידים את החמור והוא נקי, ראו שעל העוקף, יש עוקף שיורד לחמור פה על המצח, כי באים זבובים, ומשגעים אותו, אז שמים פה עוקף כזה שלא ירגיז אותו, ועל העוקף מקדימה יש אבן שזורחת, יש אבן יקרה שמאירה, נו, אבן יקרה שמאירה, לא חייב להיות שזה יעלום, יכול להיות שזה סתם מחזיר אור או משהו, אני יודע מה, לקחו את החמור עם העוקף לאיזה יעלומן, הוא שם את הקוקר, מסתכל בפנים, הוא אומר, חבר'ה, מיליונים, זה יעלום אמיתי, זה מיליונים. איזה משוגע שם על המרדעת של החמור, מי שם אבן, אבל כנראה שהרבי הזה ידע שלא יגנבו לא את החמור ולא את העוקף, זה המקום הכי טוב להחביא יעלומים, כנראה ששם, ושמו אותם אותו. באו לרבי שמעון בן שטח ואמרו לו, רבנו, התעשרת, נהיית מיליונר ברוך השם, בסייעתא דשמיא. אמר להם, כלום אתם חושבים שרבי שמעון בן שטח רוצה להתעשר, תחזירו את זה מהר לערבי. אמר להם, רבי, למה להחזיר לערבי? אתה לימדת אותנו שמה? שגזל הגוי אסור, ועבדת הגוי מותרת. אתה לימדת אותנו את זה. עבדה של גוי, הוא אפילו לא יודע שיש לו אבן. אמר, אני לא רוצה להתעשר, תחזירו את זה לגוי. החזירו את זה לגוי, ואמר הגוי, ברוך אלוקי שמעון בן שטח. כל מה שהוא רצה לקדש שם שמיים, וזה מה שהגוי הזה אמר. רבותיי, אם ככה, רק במצב שיש קידוש שם שמיים, אפשר להשאיר, להחזיר עבדה לגוי. אומר התם סופר, אמרו השבטים ליוסף, אש אנחנו החזרנו את הכסף, אנחנו לא חייבים, כי ישראל לא מחזיר עבדה לגוי. אתם השארתם את הכסף בפי המתחותינו, אתם איבדתם אותו, זה אחר ייאוש, אין לנו שום קשר עם אתכם, אני משאיר את הכסף הזה בארץ ישראל ולא מחזיר. אבל אנחנו אנשים נאמנים, למה? כי העבדה הזאת הייתה במצרים, ובמצרים אין דין של ישראל עם נוכרים. כמו שהרמב"ן מחלק שהאבות הקדושים בחוץ לארץ יש להם דין של בנוח, רק בארץ ישראל יש להם דין של ישראל. כמו שאומר הרמב"ן, אז הוא אומר פשוט מאוד, זה קרה בחוץ לארץ, ועוד זה קרה בחוץ לארץ. אני מחזיר לך בחזרה את מה שהיה בתוך עסקים, וזה היה קל וחומר. אם אנחנו יהודים הגונים שהחזרנו את מה שצמת בתוך עסקים, אף על פי שמה שישראל לא מחזיר לגוי, כמו שנאמר לו יבא השם, סלוח לו,
אם כל זה החזרנו, אז על אחת כמה וכמה שלא נגנוב גבייה. זה היה קל וחומר, כך אומר החתם סופר, דבר נפלא ביותר. טוב, בא יהודה, ברגע שהתברר שנגנב הגבייה, יהודה מיד חורץ את דינו. מי שימצא הגבייה בידו, מה הוא אומר? ימות. כך הוא אמר על המקום, מי שימצא הגבייה בידו, אין לו זכות חיים. אשר ימצא מאיתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. שואל אור החיים הקדוש, מה אתה מיד חורץ את דינו למוות? מה קרה? א' כל, צריך לדעת שגם יעקב אבינו עשה אותו דבר. ברגע שבא לבן ואמר שגנבו לו את הטרפים, מו אמר, את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. גם הוא כבר אמר אותו דבר, על המקום, הוא לא אמר, אם תמצא את אלוהיך, נחזיר לך את זה פלוס פיצויים. על המקום הוא אמר, לא יחיה. וחזל אומרים שרחל אמנו מתה בדרך ממה שאמר יעקב אבינו, את אשר תמצא את אלוהיך, לא יחיה. אחד הדעות שבגלל זה רחל אמנו הסתלקה לבית עולמה. למה הוא אמר לא יחיה? אומר החיים הקדוש, פשוט מאוד. יש לבני נוח, יש שבע מצוות. מה זה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. עבר מן החי, ברכת השם, גזל ודינים. אלה שבע מצוות בני נוח. אז שבע מצוות בני נוח שהם חייבים, הם חייבים מיתה. אז למילה אמר יהודה, אם הגונב מיהו, גנב מישהו מאיתנו, אז באמת, למה? כי בן נוח דינו מוות, לכן נגזרו על המוות. וחוץ מזה, אצל בני נוח, אם היו קבוצה של אנשים בתוכה, אז כל הקבוצה הופכים להיות עבדים. אמר מיד יהודה, על המקום, את אשר ימצא מאיתו מעבדיך ומת, וגם אנחנו נהיה לאדוני לעבדים. גם אנחנו נהיה עבדים שלך. אומר לו, מנשה, מה פתאום? גם אתה כדבריכם כן הוא. אשר ימצא איתו יהיה לי עבד, ואתם תהיו נקיים. אומר לו, מה פתאום? אני לא הולך להרוג את, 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 את בנימין, אני אמצא הכל, הוא יהיה לי עבד, אתם תלכו הביתה. אומר רשי, אני אעשה לכם לפני משורת הדין. הדין הוא כמו שאמרת, מי שנמצא מת, והשאר מה? השאר נשארים עבדים. הצרכן לא עושה ככה, רק אחד יהיה לי עבד, ואתם תעלו בשלום. טוב, מיד מתחילים להוריד את החבילות, מתחילים לחפש, בגדול החלו בקטון קהילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין, ויקראו סמלותם, ויעמוס איש על חמורו, ויושובו העירה. חוזרים בחזרה העירה, בחזרה למצרים, ויבוא יהודה ואחד בית היוסף ועודנו שם, ויפלו לפניו ארצה. הנה, השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, הנה עוד פעם משתחווים בפני יוסף הצדיק. ויאמר להם יוסף, מה המעשה הזה אשר עשיתם? הלא ידעתם כי נחש ינחש איש אשר כמונו. מה לקחתם את התכשיטים, לקחתם את הגביע? ויאמר יהודה, מה נאמר לה, אדוני, מה לדבר ומה נצטדק? האלוקים מצא את עוון עבדיך, הננו עבדים לאדוני, גם אנחנו, גם אשר נמצא הגביע בידו. ויאמר, חלילה לי מה עשות זאת, האיש אשר נמצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד, ואתם עלו לשלום אל אביכם. זה פרשת מקץ, הפרשה שלנו מתחילה מאותה נקודה, זאת הנקודה שמתחילה הפרשה שלנו, ויגש אליו יהודה, המשך הדברים. רבותיי, אין שום חידושים במילים שאומר יהודה, אין שום חדש, ויגש אליו יהודה, שום דבר, הוא רק עכשיו מחיד, אני ערב עליו, אבא, כל מיני דברים יפים מאוד, אבל אין פה טיעון חדש, הוא לא בא ואומר כאן דבר חדש, שזה טיעונים לעונש. פשוט מאוד, אבא, ואני ערב עליו, והכל ממשיך אותו דבר, הוא לא הביא שום חידוש בטיעונים שלו ממה שהיה מקודם. רק עבדך ערב את הנער, נשאר אבא זקן, ומה יהיה עם אבא, זה הדיון. אני רוצה להביא בפניכם, ברשותכם, מדרש. המדרש שנביא בפניכם לקוח מתוך ספר שנקרא צרור המור, מביא אותו גם הזרע ברך, בספר שנקרא תורה שלמה של רבי מנחם מנדל קושר, הוא מביא את המדרש הזה, הוא היה בשביל כוכבית במקום, והוא אומר, המדרש אינו לפנינו. יש מדרש כזה, אבל אני לא יכול לתת לך כתובת, כי הוא לא ברבא ולא בתנחומה. המדרש הזה נמצא, מי שמביא אותו הוא צרור המור. כיוון שנמצא הגביע באמתחת בנימין, התחילו מביטים זה בזה. השבטים 11, משבודנים אחד על השני, אמרו אחד לשני, גנבה בת גנבתה. הנה הגנב בן גנבת. מה זה גנב בן גנבת? הוא גנב את הגביע, ואמא שלו גנבה טרפים. גנב בן גנבת, זה מה שהם אמרו. טוב, רבותיי, פילי פלאות, ככה מכנים את רחל אמנו בשם גנבת, זה השם שלה, ככה מכנים את האח שלה, האח שלהם בשם גנב. אומרים מפרשים, זה לא כינוי גנאי. מה הם אמרו? מה פתאום רחל גנבה טרפים? רחל לא מחפשת טרפים? רחל אוספת טרפים? מה פתאום גנבה טרפים? הסיבה שהיא גנבה טרפים היה בגלל סיבה אחת. רצתה לקחת את העבודה זרה של אבא שלה.
אבא שלה היה עובד לטרפים, ורצה לקחת את העבודה זרה כדי להפריש את אבא שלה מעבודה זרה, כך כתוב בחז"ל. אמרו האחים, האמא הזאת עוד רצתה להפריש את אבא שלה מעבודה זרה, ומה עשתה? לקחה לו טרפים. כנראה שבנימין, הרי מה קרה? בזמן שהיא גנבה את הטרפים, גנבה את הטרפים מאבא שלה, היא כבר הייתה מעוברת עם בנימין. כבר הייתה מעוברת עם בנימין. אמנם היא אמרה לו שדרך נשים לי, אבל היא כבר הייתה בפשטות, היא כבר הייתה מעוברת עם בנימין. אם היא הייתה כבר מעוברת עם בנימין, אז מה אתה אומר דבר כזה שהייתה דרך נשים לי? אז אומר רק פשוט, כדי להסביר את העניין שהיא לא יכולה לקום לכבודו. יפה מאוד. אם היא גנבה כדי להפריש את, את אבא שלה מעבודה זרה, בנימין ינק את, את התכונה הזאת. מהי התכונה? התכונה היא לקחת עבודה זרה מעובדי עבודה זרה. להיות וראה יוסף שמה, יוסף ראה, בנימין ראה שיוסף מנחש כל הזמן בגביע, הוא אומר מי זה ראובן, מי זה שמעון, מי זה לוי, והוא כל הזמן אומר הנה זה, הנה זה, הנה זה, סימן שמה? סימן שהכלי הזה משמש לו ניחוש, אז זה מעין עבודה זרה. אמר כמו שאימא שלו לקחה את הטרפים כדי להפריש אותו מעבודה זרה, אותו תכונה עשה גם אותו דבר עשה בנימין, הוא לא רצה שיוסף יעבוד עבודה זרה, לכן הוא לקח לו את הגביע. לכן קראו להם גנבה בת גנבתה, אותו תכונה של גנבת, של גנבת הטרפים, אותו תכונה היה כאן בגנבת הגביע. וכאן בא המדרש ואומר דבר פלא, והיו רוצים השבטים להילך ולהניחו. השבטים רצו ללכת ולהשאיר את יוסף שם, אמרו אתה גנב, תשאיר את בנימין שם, אתה גנב תישאר שם, אנחנו לא נעזור לך. ונשבע בנימין בחיי אביו ובשביה דאחיו יוסף שלא גנב. אני נשבע לכם, הוא אומר, באבא שלי, ונשבע לכם באח שלי. אתם יודעים שיוסף, שבנימין קרא לעשרת בניו בשמותיו של יוסף הצדיק. אז הוא אומר, אני נשבע לכם באבא שלי ובאח שלי שנמצא בשבי, נשבע לכם שלא לקחתי. אומר המדרש, ואף על פי כן, היו כולם רוצים להילך ולהשאיר אותו שם. למרות שהוא נשבע, אמרו לו, אתה גנבת, תישאר פה, אנחנו לא מגינים עליך, תישאר פה. אומרים חז"ל, מוטב שיצטער הוא לבדו, מוטב שיישאר שם לבד, בלי שכולנו נצטער. אמר להם יהודה, החי, מניחים אתם אותנו? מה אתם תשעה הולכים הביתה, משאירים אותי עם בנימין פה? מה קרה לכם? הרי אנו כאן בבית הכנסת. מה זה בית הכנסת? לא שם בית הכנסת, הכוונה שהם עשרה. עשרה, הכוונה שיש השראת שכינה, בעשרה שכינה שריה. נו, נפלא ביותר. לא דומה צרת אחד לצרת עשרה. לא דומה שאנחנו אחד מעשר. ולא תפילת אחד לתפילת עשרה. בואו לכם עמנו, בין בתפילה, בין בדבר אחר, והקדוש ברוך הוא יעזור לנו. כיוון ששמעו כך, קראו בגדיהם. בהתחלה האחים רצו לעזוב את בנימין, לשחרר אותו, להשאיר אותו שם. אתה גנבת, אנחנו לא איננו אחריות על מה שעשית, להשאיר אותו שם. טוב. בא הספר זרע ברך, הוא אומר, אני לא מבין, מה פתאום השבטים רצו להשאיר אותו שם? איפה אחוות אחים? תראה מה עשה יוסף כדי לבדוק עד כמה יש אחווה ביניהם. והתרב מסד בנימין ממסות כולם חמש ידות. פתאום האחים רואים שאח שלהם גנב, ושישאר במצרים, עזוב אותנו, אנחנו לא בפרשה הזאת. רבותיי, גם אחרי שהוא נשבע בחיי אבא שלו ובחיי אח שלו, אז הוא אומר, שום דבר לא, שום דבר לא משתנה. רצו להשאיר אותו שם וללכת. אלמלא יהודה שלקח אחריות ואמר, רבותיי, מה אתם משאירים את אח שלכם? אלמלא זה, הוא היה נשאר שם עד עצם היום הזה, הם לא היו נשארים איתו, היו הולכים משם. מה מונח כאן? רבותיי, כדי להסביר את העניין, צריכים לחזור קצת קודם לפרשת מקץ, ובעזרת השם בואו נראה איך הדבר מתחבר בסייעתא דשמיא בפרשת השבוע. האחים מגיעים כידוע לכולם למצרים. הם מגיעים למצרים, ובאותו רגע שהם מגיעים למצרים, מאשים אותם יוסף בריגול. למה? הם באו בעשרה שערים, הם באו בעשרה שערים, הוא אומר, למה נכנסתם בעשרה שערים? הוא אומר, כי אני רציתי לחפש, רצינו לחפש את אח שלנו, אח שלנו נעלם. אז למה נכנסים בעשרה שערים? אולי הוא פה, אולי הוא פה, אולי הוא שם, נכנסים, יפה מאוד. ומה יהיה אם תמצאו אותו וידרשו עליו כופר? מה שיבקשו אנחנו ניתן. ואם לא ניתן, לא ייתנו לכם? אם לא ייתנו, הם יפעילו קצת כוח כדי לשחרר את אח שלהם. יש להם כל מיני דרכים כדי לשחרר את אח שלהם. אומר להם, יוסף, אני אומר לכם, מרגלים אתם. ואומר, יש תנאי אחד, אתם אומרים שישארתם אח אחד, ישארתם בארץ ישראל, לכו תביאו אותו, ואם תביאו אותו אני אדע שאתם לא מרגלים, תביאו, אני אדע שהנתונים שלכם אמת.
יפה מאוד. ואם לא, חי פרעה כי מרגלים אתם. מה הוא עושה? אחרי הדבר הזה מה הוא עושה? ויאסוף אותם אל משמר שלושת ימים, ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי, זאת עשו וחיו את האלוקים אני אראה. הוא שם אותם בכלא לשלושה ימים. מי בכלא? כולם, כל העשרה אחים יושבים בכלא, שלושה ימים, נפלא ביותר. אומר בעל הטורים, ולמה שם אותם לשלושה ימים? אומר בעל הטורים, כנגד ג' דברים שעשו לו, וישיתו את יוסף, וישליחו אותו בבור, וימכרו אותו. רבותיי, חולפים שלושה ימים. מה אומר להם בהתחלה יוסף? אומר להם יוסף, רבותיי, אני אומר לכם, אחד הולך בחזרה לארץ ישראל, מביא את בנימין, טוב. אם לא, אני יודע שאתם מרגלים. את מי הוא מוכן לשחרר? מתוך העשרה הוא מוכן לשחרר אחד. אני חוזר על הפסוק. שילחו מכם אחד ויקח את אחיכם, ואתם יאסרו ויבחנו דבריכם, האמת איתכם, אם לא, חי פרעה כי מרגלים אתם. ואז מה? הוא שם אותם שלושה ימים בכלא. שלושה ימים הבנו למה. הכל בסדר גמור. מה הוא מחכה אחרי שלושה ימים? מחכה יוסף, החלטנו לשלוח את אח שלנו נפתלי. החלטנו לשלוח את אח שלנו זבולון. החלטנו לשלוח את אח שלנו יהודה. הוא מחכה לשם, לא? הוא מחכה לשם, שיתנו לו שם. רבותיי, יוצאים החוצה. את מי? נדה, אין שם, כולם שומרים על זכות השתיקה. לא שולחים אף אחד. אתם מרגלים או לא מרגלים? למה אתם לא מדברים? שדרו משהו. תגידו מה הנכונות, מה? אתם לא רוצים לשלוח אחד כי אתם מפחדים ממשהו. תגידו ליוסף, תשמע, אנחנו לבד לא שולחים, רוצים אחד נוסף שילך איתו, שלא ילך לבד, שיהיה שני, בסדר, שתיים. יוסקים אולי יוסף לשלוח שתיים, כך אומר, אולי ישלח שתיים, אולי יהיה תיאום עמדות. יעשו שתיים, יעשו קומבינה, אחד הולך לבד, אין לו עם מלתיים עמדות. אין שום אח, אז הוא לא רוצה לשלוח, אבל אולי, תאמרו איתו, ישלח מישהו איתכם. לא, לא מדברים שום דבר, שומרים על חוץ השתיקה. אחרי שלושה ימים, יוצא החוצה מהכלא, אומר להם יוסף, רבותיי, לא נתתם שם, משתנה התנאים. אם כנים אתם, אחיכם אחד יאסר בבית משמרכם, ואתם לכו אביהו שבר אבון בתיכם, ואת אחיכם הקטון תביאו אליו ויאמנו דבריכם ולא תמותו, ויעשו כן. מה הוא שינה? בהתחלה הוא אמר, אחד הולך, מביא לי את האחד, תשע פה. עכשיו הוא אומר לו, תשע הולכים, אחד נשאר. אחרי שלא נתנו לו שם, השתנה הסטטוס, הוא אמר רבותיי, כולם הולכים, אין בעיה. אני לא מפחד מתיום עמדות, תתאמו מה שאתם רוצים, אחד אני אמשיר מה שקורא. יפה מאוד. ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו, אשר ראיתו צרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. מה זה, מה קרה? שואל הרחיים הקדוש, שאלה נכונה מאוד. מה עכשיו החלטתם לעשות חרטה? ישבתם בכלא שלושה ימים. שלושה ימים ישבתם בכלא. למה אתם לא חשבתם שעל כן באה אלינו הצרה הזאת, יושבים הצרה בכלא, למה אתם יושבים בכלא? אתם זרקתם את יוסף לבור, עכשיו כולכם בבור. אז הם לא חושבים. בכלא לא נשמע חרטה, אבל אשמים אנחנו. מתי נשמע חרטה? שיוסף שינה את הסטטוס, ואמר רבותיי, כולם הולכים אחד נשאר, השתנה הסטטוס. מה קרה? מה קרה פה? אומר אור החיים בהתחלה, הם לא חשבו בכלל שזה קשור למחירת יוסף. למה זה לא קשור למחירת יוסף? סתם אחד מצרי, תפס אותם, טורקיה, צילמו את הארמון, יאללה בכלא, ריגול, עדרו, מה קרה? אז מה קרה? צילמו לך את הארמון. מה קרה? שמעתי שההסכם, שאמר בנט, אמר לרדואן, הוא יכול עם הטורקים לבוא לצלם את הבית שלי מכל כיוון אפשרי, הוא מרשה להם בתמורה לזה שצילמו את הבית שלו. בסדר גמור, הכל נחמד. אבל מה זה נוגע? לא הבנתי, מה קרה? מה הפאניקה? אתם יושבים בכלא שלושה ימים, למה אתם לא מחרטים? מה קרה עכשיו שהשתנה? אחרי מה? אחרי שאומר יוסף הצדיק, תשע הולכים ואחד נשאר, פתאום תפסו פוקוס. למה אחד? פשוט מאוד. אנחנו זרקנו אחד לבור, עכשיו זורקים אחד לבור. כאן השתנה להם התפיסה. רבותיי, המפרשים אומרים תשובה נפלאה על העניין הזה. האחים אמרו, אם זה מחירה, אם אנחנו נמצאים בכלא ועבוד מחירת יוסף, לא יכול להיות שכל העשרה ביחד באותו עונש. למה? כי הקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. ראובן רצה להציל אותו. הוא שם אמר תזרקו אותו לבור למען השיבו אל אביו. יהודה אמר בכלל למכור אותו. שמעון זרק אותו לבור. שמעון ולוי תכננו שניים ביחד את המעשה. אתה הולך להשוות את ארבעה אלה לזבולון? אתה הולך להשוות את ארבעה אלה לישכר?
מה אתה משווה? יש כאן אנשים שחלק מהם יש להם יותר במחירה, חלק פחות במחירה, חלק יותר באכזריות, חלק פחות באכזריות. לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא מביא עונש אחיד. אין עונש אחיד. הקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה. אם שמעון עשה את המעשה, שמעון צריך לחטוף את העונש. אם יהודה השם, אז יהודה צריך לקבל את העונש. לא יכול להיות שמקבלים 10 עונש קולקטיבי. למה? כי הם לא חשבו שיש בעיה במה שהם מכרו את יוסף. אומר הפסוק, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, אשר ראינו בצרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו, על כן באה הרעה הזאת. אומר הצרה הזאת, אומר הספורנו, עיקר החרטה שלהם הייתה על מה? על מידת האכזריות שהייתה שמה. שחשבנו לרודף, היה לנו לרחם עליו והתחננו אלינו, וכנגד מידת אכזריותנו אליו, האיש הזה מתאכזר נגדנו. נפלא ביותר. אומר הרמב"ן במקום, חשבו להם האכזריות לעונש גדול יותר מן המכירה. כי היה אחיהם בשרה מתחנן ומתנפל לבניהם ולא ריחמו. אז מה הטענה? הטענה שלהם אומרת, כל מה שקיבלנו את השרה הזאת, כי לא ריחמנו עליו. אז זה בעניין הזה. בא ראובן ואומר להם, רבותיי, יש לכם טעות. מה הטעות? ויען ראובן אותם למור, הלא אמרתי עליכם, למור, אל תחטאו בילד, וגם דמו הנה נדרש. אומר ראובן, רבותיי, אתם חושבים שישבנו בכלא בגלל אכזריות? אומר, מה פתאום? ישבנו בכלא בגלל המכירה, כי הרגנו אותו. מה פתאום הרגנו אותו? אומר רבנו עובדיה ספורנו, אין החטא הזה אתה על אכזריות בלבד כאשר חשבתם. אבל מה כאן? דמדמו שחטאתם לשפוך דם נקי, שלא היה בן מוות, וחשבתם אותו לבן מוות, ובלי ספק מת בעבדותו. אומר להם, יוסף, אומר להם, ראובן, רבותיי, זה לא העניין של האכזריות. יוסף מת במצרים, ויוד ועומד במצרים, יוסף מתכנן להרוג אותנו. מאיפה הוא יודע שהולכים להרוג אותנו? פשוט מאוד. אומר להם יוסף, ואת אחיכם הקטון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם ולא תמותו. אומר ראובן, שמעתם על מה הוא מדבר? בהתחלה הוא אומר, רבותיי, הולכים, הולך אחד מביא, הוא לא דיבר על מוות. אמר, תנו לי שם, תשלחו את נפתלי, תחזיר אותו, בתוך שבוע נגמר הפרשייה הזאת, הכל בסדר גמור. פתאום רבותיי, היינו 3 ימים, הוא ביקש שם למישהו שהולך, לא נתן לו שם, אז מה קורה עכשיו? אין בעיה. אומר רבותיי, אחד נשאר, כולם תלכו. אבל תדעו לכם, אם לא תביאו אותו תמותו, סימון שמה? סימן שהוא הולך להרוג אותנו, אומר יוסף. אם הוא הולך להרוג אותנו, אומר בנימין, אומר סליחה ראובן, אם הוא הולך להרוג אותנו, סימן שמה? סימן שיוסף איננו, ומהשמיים תובעים אותנו על הריגתו של יוסף, זה הדיון. אומרת התורה, הם לא ידעו כי יוסף נמצא שמה, כי המליץ בין אותם, הם לא שמעו שיוסף שומע, ויסוב מעליהם ויש וישב עליהם וידבר עליהם ויקח מאיתם את שמעון ויאסור אותו לעיניהם. אומר חז"ל, לקח את שמעון ותפס אותו לעיניהם. למה דווקא את שמעון? אומר רש"י, הוא השליך אותו לבור, הוא אמר ללוי, הנה בעל החלומות על הזה בא, וחוץ מזה אומר רש"י, הוא רצה להפריד אותו מלוי, ויפתח האחד את שקו, הפריד אותו כדי שלא יהיה אותו ביחד. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. מבקשים מתנדב שילך לארץ ישראל להביא את בנימין. אומר להם יוסף, אחד הולך, תביאו את בנימין, בתוך שבוע אנחנו אחרי הפרשה. תביאו את אח שלכם, אני אראה באמת שיש אח קטן, אני אתשאל אותו, לא את תיאום עמדות כמו שעשיתם פה, אני אתשאל אותו, ואני אשחרר אתכם הביתה, נגמר הסגה, נגמר הסיפור. לא מביאים לו שם. לא מביאים לו שם, אומר יוסף, אין שם, הכל בסדר גמור. אתם רוצים אחרת? אחרת. מהיום? אחד נשאר ותשע הולכים, ולא אומר, אחרת אתם תמותו. פתאום האחים מתחילים להתחרט, הלא אמרתי עליכם, אל תחטאו בילד. אומר שמעון, מה פתאום? אומרים האחים אחד לשני, מה אתם רוצים? הכל בגלל שראינו בהתחננו אלינו ולא שמענו. מי אמר למי? מי אמר למי? ויאמרו איש אל אחיו. מי זה איש אל אחיו? מי זה אחד איש אל אחיו? מי זה? אומר שמעון, אומר ללוי, כמו איש אל אחיו, הנה בעל החלומות על הזה בא. מה הוא אומר? הוא אומר, מה פתאום? אמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, אשר ראינו, בצרת אחינו ולחננו אלינו ולא שמענו. רבותיי, מה מתנהל פה מאחורי הקלעים האלה? מה יש כאן מאחורה? רבותיי, מחפשים מתנדב שילך, אף אחד לא מוכן ללכת. אף אחד לא מציע את עצמו. נפתלי איילה שלוחה תלך, אף אחד לא הולך. נשארים שם, לא הולכים. אומר יוסף, רבותיי, 9 הולכים, 1 נשאר, תנו לי 1. אין לי אינטרס. בבקשה, תנו לי 1 ויעשר בבית משמרכם, ואתם הולכים הביתה. הוא מחכה שיתנו לו שם.
אף אחד לא מוכן לשבת. אומר הספר זרע ברך, הרבה יותר חמור. ברגע שהוא אמר תנו אחד, כל האחים מסתכלים על שמעון. כולם מסתכלים על שמעון ואומרים לו, אדוני, אתה זרקת אותו לבור, בבקשה תתנדב לשבת בבור במקומו, יהיה לך כפרה על מה שזרקת. הוא אומר, שמעון, מה? אני? למה? מה? אני שונה מכולם? מה קרה? ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו. אומר, חבר'ה, אל תזרקו עליי את התיק. כולם פה, אל תגידו אני. אומר ללוי, ראית אותנו? אני אמרתי, הנה בחלומות על הזבה, אני זרקתי לבור, ושמים עליי את התיק הזה, כאילו שאני עשיתי את זה. אני לא עשיתי את זה בכלל. אני אמרתי להרוג אותו מההתחלה. אתם עשיתם כל מיני חשבונות, תמכור אותו. מה אתם רוצים ממני? אני עשיתי את הבעיה הזאת? מה אתם רוצים מהחיים שלי? יפה מאוד. נו, האחים מתחרטים על המחירה, שמעון אומר, אני לא הולך. מי כן הולך? ומסתכלים כולם על יהודה, למה? אומר ראובן, הלא אמרתי עליכם, אל תחטאו בילד. למה מכרתם אותו? בגלל שמכרתם אותו, הגיע לאיפה שהגיע, הגיע למצרים, ושם הוא מת בעבדותו, אומר רבנו עובדיה ספורנו. אתם הרגתם אותו. אז מי השם בהריגה? יהודה השם. בבקשה יהודה, אתה תשב. האחים מסתכלים ומחפשים קורבן שישב. אף אחד לא מוכן לשבת. אומרת התורה, אתה יודע מי היה שם בחדר? בחדר היה יוסף. הוא שמע את כל השיחה. שמע את כל השיחה, אבל היה שם מתורגמן. הם חשבו שיוסף לא מבין שום דבר. ויסוב מעליהם ויבק, הוא שמע מתווכחים מי השם? שמעון שזרק אותו. שמעון אומר, מה? אני לא השם כולנו. ראובן אומר, אמרתי עליכם, אל תחטאו בילד. צריך להיות משהו. לא קורה שום דבר. ואז מה? ויקח מאיתם את שמעון ויאסור אותו לעיניהם. אתם חושבים ששמעון נתן כל כך בקלות שיקחו אותו? תקראו בבקשה מדרש תנחומה, פרשת השבוע שעבר, אומר המדרש תנחומה. ברגע שהוא אמר לקחת את שמעון ולשים אותו בכלא, שמעון לא התנזב כל כך מהר. אמר לאחים שלו, אני לא. אומר המדרש, הלשון של המדרש, אמר להם, מה אתם רוצים? אתם משאירים אותי פה? מסכימים שישים אותי פה ואתם תלכו הביתה? אמרו לו, מה נעשה? אומרים לאחים, נמות אנחנו ואנשי ביתנו ברעב, מה אתה רוצה? שנשאר פה במצרים ואין אוכל, עוד מעט נגמר האוכל בבית, מה נעשה? אמר להם, עשו מה שתראו, תעשו מה שאתם רוצים. אני, זה לא יפה שאתם משאירים אותי ואף אחד לא בא להגנתי, בחרו את שמעון, הכל בסדר גמור. אומרים חז"ל, יוסף ראה ששמעון לא רוצה להיכנס, מה שנקרא, לתוך הכלא מרצונו הטוב, הוא הלך והזעיק 70 מהיסם של מצרים, היחידה המובחרת, קוראים לזה יסם או יחידה למלחמה בטרור, אני יודע מה, משהו מהמובחרים, ו70 איש כנגד בן אדם אחד, שיתפסו אותו ויכניסו אותו לכלא. הגיעו כל האלה ממצרים, כל החיילים מהיסם האלה הגיעו לשם, ואיך שהם רואים את שמעון, שמעון ראה את החיילים, 70 חיילים הגיעו, נתן שמעון צעקה, כך כתוב בחז"ל, ונפלו כל החיילים על פניהם, מהצעקה שלו, מהפחד של השאגה שנתן שמעון, כולם נפלו על הפנים. היה שם מנשה, הבן של יוסף, הוא המתורגמן. אומר יוסף למנשה, קח אותו, תכניס אותו לכלא, קח אותו. אומרים חז"ל, קום אתה, אמר לו, ומיד תלך תעצור אותו. קם מנשה, והיכהו מכה אחת, והכניסו בבית האסורים, ונתן עליו כבלים. שם אותו וקשר לו את הידיים ואת הרגליים, את מנשה, הוא לא עשה את זה בהתנדבות, הכניסו אותו בכוח. אמר שמעון לאחים, ראיתם את המכה? ראיתם את המכה שלו? זה לא מכה של מצרי אותנטי, זה מכה של בית אבא. אצל יעקב כך נתנו מכה, זה מכה ששייכת ליעקב אבינו. עד כאן הדברים. רבותיי, שמעון לא כל כך מהר נכנס לכלא, אף אחד לא התנדב להיות בכלא. ברגע ששמעון אמרו כן, אז לא הייתה לו ברירה, כבר קושרים אותו, אין שום ברירה. טוב, מה הסיפור שמתנהל כאן בתוך הסיפור הזה? אני רוצה ברשותכם לעבור לפרשת ויגש, ובעזרת השם יש לנו כאן ביאור מדהים. פרשת ויגש, אומרת התורה, עושה מניין של כל היורדים למצרים. כל מי שירד למצרים, כל השמות מופיעים אחד אחרי השני, השמות של כולם, באופן נפלא. אומרת התורה, מונה אותם אחת לאחת, פרשת השבוע, ומונה כמה מנה כל אחד מהמשפחה של השבטים, כמה הם מונים, ואחרי זה עושים סיכום. סיכום של כולם, אומרת התורה, סך כל הבאים, מי מופיע שם רשימה שלמה,
אומרת התורה, אלה בני רחל ובני לאה, מביאים כאן את כל השמות, אומרת התורה. ובני יוסף אשר יולדו במצרים נפש שניים, כל הנפש לבית יעקב הבא, מצרים השבעים, נפלא ביותר. אבותיי, בשבעים נפש ירדו אבותינו מצרים. כמו שאתם זוכרים, לפני כמה שנים בפרשת שמות, מסרנו שיעור שלם, למה בפרשת שמות יש וו החיבור, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. וו מוסיף על הראשונים, אלה פסל את הראשונים. משמע שזה המשך. אז בספר החדש בעזרת השם שיצא, ברוך יומרו על חומש שמות, יש מאמר שלם על וו החיבור של חומש שמות עם חומש בראשית. המניין של השמות האלה, אלה השבעים נפש שרדו אבותינו מצרימה. חז"ל עושים חשבון ומוצאים שחסר אחד. יש כמה יש? 69. טוב, אני לא נכנס עכשיו לחשבון. לפני שנים מסרנו שיעור שלם, מי היה חסר, איך היה חסר, מה מחשבים, מה לא מחשבים, מי כן בפנים, מי לא מכוונים, אם מכניסים את ער ועונן, לא מכניסים את ער ועונן, כי הם כתובים פה, הם מתו, כן מכניסים אותנו, לא. יש פה חשבונות שלמים, לא ניכנס כרגע, בעבר היה על זה שיעור. מה שאני כן רוצה להשאיר, חז"ל אומרים, אז מי זה השבעים? אחד אומר זו השכינה, שישלים השבעים, אחד אומר זה יעקב, שישלים השבעים, אחד אומר זו יוכבד שנולדה בין החומות, אחד אומר זה בן של דן, כתוב כאן הוא בני דן חושים. מה זה בני דן חושים? בני דן, אם יש לו רק אחד, קוראים לו בן דן, לא קוראים לו בני דן, סימן שיש כאן שניים, הוא בני דן חושים, הוא נכנס. אחד אומר סרח בת אשר, סרח בת אשר רבותיי כתובה פה במפורש, השם שלה מופיע כאן, סרח בת אשר, אז מה אתה מכניס לי כאן את סרח בת אשר? צריך לראות את המדרשים בפנים. טוב, נפלא ביותר. מי זאת סרח בת אשר? סרח בת אשר לא בטוח שהיא הייתה בת של אשר. יש כאלה שאומרים שהייתה בת של אשר, יש כאלה שאומרים שהייתה בת אשתו. הוא נשא אישה, ולאישה הזאת הייתה בת, היא גדלה אתו, לכן נקראת סרח בת אשר. יש כאלה שאומרים שבכלל, טוב, לא ניכנס לסוגיה, יש על זה רמב"ן בחומש, בחומש במדבר, יש על זה כמה וכמה דברים, נשאיר את זה למועד אחר. מה שנוגע אלינו זה הנושא הבא. סרח בת אשר היא זאת שבישרה ליעקב אבינו שיוסף נמצא. היא שרה לו שיר, אני לא יודע אם השיר הזה אותנטי או לא, יוסף חי במצרים, יש לו שתי בנים, מנשה ואפרים, שרה לו, והדברים נכנסו לו ללב, היא שרה לעצמה עם כינור, והדברים נכנסו לליבו, וכך הוא התבשר בשורה טובה. נו, נפלא ביותר, הבטיח לה יעקב אבינו, היות היא בישרה לו כזה בשורה טובה, שיוסף חי, והשכינה חזרה אליו, היא תחיה אריכות ימים מופלגת, ולא רק שהיא תחיה אריכות ימים מופלגת, היא גם זכתה, אומרים חז"ל, במשנה במסכת קלה רבתי, שהיא זכתה לעלות למרום משבע האנשים האלה שעלו למרום בשלמותם. רבותיי, סרח בת אשר היא זאת שירדה למצרים, סרח בת אשר הייתה מבאי הארץ, סרח בת אשר גידלה, משה רבינו אמר קוד של כניסה לגאולה, כשבא ואמר פקוד פקדתי, היא אמרה זה הקוד, סוד הגאולה היה מסור לה. חוץ מזה, היא גם הראתה למשה רבינו היכן קבור יוסף הצדיק, כיוון שאמר פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליצם את עצמותיי מזה איתכם, אף אחד לא ידע איפה הוא קבור. משה רבינו הסתובב ברחבי מצרים שלושה ימים ושלושה לילות, עד שפגשה בו סגולה. אומר המדרש בדברים רבה, סגולה זה סרח בת אשר, נקראת סגולה לאריכות ימים טובים ושנים, וסגולה הזאת אמרה לו שהוא קבור בנילוס, חפרו את הנילוס ומצאו אותו, עד כאן הדברים שיש לנו לגבי האישה הזאת שנקראת סרח בת אשר. בואו נלמד ברשותכם סוגיה. סוגיה נמצאת בנביא בספר שמואל. בספר שמואל ב' בפרק ח' יש סיפור באחד מהדברים הנפלאים שהיו בתקופת השלוש של דוד המלך. מופיע שם אירוע שקרה לאחר מות אבשלום. אבשלום כידוע לכולם מרד בדוד המלך. הוא היה בן של אשת יפת תואר. הוא מרד בו, והמרידה הזאת הביאה לבסוף למותו של אבשלום. דוד המלך הרי ברח בבורחו מפני אבשלום בנו, ובסוף, כמו שכתוב כמה פרקים קודם, כמדומני פרק י"ח או י"ט בשמואל ב', הוא רכב על הפרידה, והיות והיה לו שערות ארוכות מאוד, כי הוא היה נזיר עולם, היה לו שערות ארוכות, השערות שלו התבדרו ברוח ונתלו על עץ האלה, הוא נשאר תלוי בין שמיים וארץ, עד שכרתו לו את הראש והרגו אותו. זה נסתיים מרד אבשלום. עם סיום מרד אבשלום, צריך לדעת שלאבשלום היו אנשים שתמכו בו, היו אנשים שהריצו אותו, היו אנשים שהיו גם אנשים גדולים שהריצו אותו נגד דוד המלך. טוב,
ברגע שהוא אבשלום מת, אז התפזר המרד. אחד הלך וניצל את הזמן הזה, והוא ניצל את הזמן, ניסה ללקט אליו את כל אוהדי אבשלום שיתמכו בו נגד דוד המלך. לאיש הזה קוראים שבע בן בכרי, זה השם שלו, שבע בן בכרי, זה שמו בישראל. טוב, בקיצור, שבע בן בכרי הזה הלך ועבר ממקום למקום כדי להביא אנשים לתמוך בו, להיות מלך במקום דוד המלך. ויעבור בכל שבטי ישראל, הוא עבר ממקום למקום, אומר כאן רש"י, כדי לאסוף שבע בן בכרי לפתותם, שימליכו עליהם, לפתות את כל האנשים, שימליכו אותו למלך, זה מה שהוא רצה, נפלא ביותר. הגיע שבע בן בכרי למקום שקוראים לו בשם אבילה ובית מעכה, זה השם ששם הוא הגיע, ועשה לו פריימריס, עשה לו כינוסים, כדי שימליכו אותו למלך, יפה מאוד. כנראה שהבחור לא היה פשוט, דבר מעניין מאוד, ראיתי בתרגום, התרגום נמצא בקהלת, אומר התרגום, אם היה מצליח המלוכה הזאת, אם היה מצליח האדם הזה שבע בן בכרי למלוך, בית המקדש לא היה נבנה. המזל שירובעם בן נבט, שחלק על מלכות רחבעם בן שלמה, היה אחרי שבית המקדש נבנה. אומר התרגום, אם זה היה קודם, בית המקדש לא היה נבנה. למה? הוא היה מפלג את המלכות של דוד, עוד לפני שהיה דוד המלך, ולא היו בונים את בית המקדש. שלמה לא היה בונה, כי הוא לא היה בן של דוד המלך. כך אומר התרגום, בקהלת פרק ג' כמדומני פסוק י' א'. טוב, מה שנוגע אלינו רבותיי, מספר המדרש, מספר הפסוק בשמואל ב' פרק ח'. באותו רגע שהוא ברח למקום שנקרא אבילה או בית מעכה, ושם הוא ניסה לכנס אנשים, אומר הפסוק, ויבואו ויצורו עליו באבילה בית המעכה, וישפכו סוללה אל העיר, ותעמוד בחל. מה קרה? דוד המלך שמע שנפתח מרד, ברגע הוא שמע נפתח מרד, הוא שלח את יואב שר הצבא ללכת להסגיר, לתפוס את שבע בן בכרי, וגם לתפוס את תושבי העיר הזאת. אומר הפסוק, וישפכו סוללה אל העיר. סגרו את העיר מסביב סביב, סגרו לו סוללה, והמקום סגור. וכל העם אשר את יואב משחיתים להפיל החומה. כל החיילים שבאו עם יואב עומדים להפיל את החומה של העיר הזאת, כדי לחדור פנימה, לתפוס את שבע בן בכרי וכל העודים שלו. ותקרא אישה חכמה מן העיר. אישה חכמה עומדת על החומה למעלה, וצועקת לחיילים שלמטה, חיילים של יואב, חיילים שתמכו בדוד המלך, היא צועקת להם. שמעו, שמעו, אמרו נא אל יואב, קרא בדנה ואדברה אליך. בבקשה, תקראו ליואב שר הצבא, אני רוצה לדבר איתו. ויקרא אליה, ותאמר האישה, אתה יואב? שואלת האישה הזאת את יואב, אתה יואב? אתה שר הצבא של דוד המלך, הוא היה גם ראש הסנהדרין, אתה? ויאמר אני, ותאמר לו, שמע דברי אמתך. ויאמר, שומע אני. אומרת לו האישה, שמע מה אני מדברת איתך? אומר, אני שומע. ותאמר למור, דבר ידברו בראשונה למור, שאול ישאלו באבל והרן איתמו. אומר רש"י במקום בשם חז"ל, דבר, מה היא אמרה לו? דבר ידברו בראשונה למור, מה אתה מיד פותח בקרב? כי תקרב אל עיר להילחם אליה וקראת אליה לשלום. דבר ראשון תשאל אותם, רבותיי, אני רוצה ככה וככה, אחרת אני אעשה, מה אתה ישר מקיף את העיר, יוצא למתקפה. דבר איתנו, מה אתה רוצה? אתה יואב שאתה כזה אדם גדול? אתה ראש הסנהדרין, מה אתה לא יודע שזה מה צריך לעשות? מה קרה לך? אומרת לו האישה, אנוכי שלומי אמוני ישראל, אתה מבקש להמית עיר והם בישראל? למה תיבלן נחלת השם? מה אתה רוצה? מה אתה עושה? שואלת אותו האישה הזאת. מה זה אנוכי שלומי אמוני ישראל? אומרת לו האישה, אני לא שייכת לשבע בן בכרי. אנחנו נאמנים לדוד המלך. העיר הזאת נאמנה לדוד המלך. מה אתה רוצה מדוד המלך? חוץ מזה, אתה יודע מי אני? אני סרח בת אשר. אני גברת סרח בת אשר. אתה יודע, שמעת פעם על סרח בת אשר? היא שואלת את יואב. אני לקחתי את המפתחות מיוסף הצדיק, קיבלתי ממנו את קוד הגאולה, ואני קיבלתי את משה רבינו והפכתי אותו לגואל. אומר רש"י במקום, אני סרח בת אשר, אני השלמתי, נאמן לנאמן, על ידי נגלה ארונו של יוסף למשה, אני הגעתי ליעקב כי יוסף חי. בת כמה הייתה הגברת הרבנית שליטה מרת סרח בת אשר כאן, ומחזל, 686 שנים, מסיבה פשוטה מאוד, היא הייתה לפני שירדו למצרים, במצרים היו 210 שנים,
היא הייתה בטח בת 5-6 שנים קודם, כי רבי ישראל יעקב אבינו שיוסף חי, היא לא יכול להיות שהייתה ילדה עם מוצץ, כנראה כבר הייתה ילדה יותר מבוגרת, הייתה בת 6-7, אז כבר 217, פלוס תעשה חשבון 40 שנה במדבר, יש לך 250, אז הרזק אומר, היא הייתה בת 250, מה פתאום? אם היא דיברה עם יואב, וזה סרח בת אשר, יואב היה בתקופתו של דוד המלך, דוד המלך קנה את המגרש, כמה זמן היה מציאת מצרים? עד שבנו את בית המקדש, 480 שנה, תעשה חשבון 480 פלוס 216, תוריד קצת קודם, כי דוד המלך לא בנה את בית המקדש, הוא נפטר קודם, תעשה חשבון, אז זה 460 שנה, 460 פלוס 215, הגעת עושה המדרש חשבון ל-686 שנה, אישה ברוך השם די מבוגרת, הרד"ק אומר הייתה רק בת 250, לא יכול להיות יותר, ראיתי אחד המפרשים מביא את הרד"ק ואומר, לא הבנתי, 250 נראה לך סביר, מי שסוחב עד 250 אין לו בעיה 700, כל הבעיה זה עד 200, מ-200 ואילך זה הכל זורם, במסגרת מה שנקרא, יש זרימה, הכל בסדר גמור, מה אתה, לא יכול להיות, מה קרה, 250 מסתדר לך 700 לא, מאיפה נעצרת, טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אומרת לו הגברת צרח בת אשר, מה אתה הולך להרוג את העיר, מה קרה לך, מה פתאום? ויען יואב חלילה חלילה לי, מה פתאום? אני לא הולך להשמיד את העיר, מה פתאום? לא כן הדבר, כי אם איש מהר אפרים שבע בן ביכי שמו, יש אצלכם בעיר אחד שבע בן ביכי, נשא ידו במלך בדוד, תנו אותו לבדו ולחמה על העיר תביאו לי אותו, ואני הולך הביתה, מה אני צריך את העיר הזאת? מה יש עם העיר הזאת? אתם אנשים טובים, אתם דוד המלך, תביאו לי את האיש הזה שבע בן ביכי, זה הכל, אחיד מרידה בדוד המלך, תביאו אותו, אני הולך הביתה. ותאמר האישה אל יואב, הנה ראשו מושלח אליך בעד החומה. כמה שעות תן לי, אתה מקבל את הגולגולת שלו מלמעלה, עד למטה. דבר ראשון צריך להיות בטוחים שהוא מכיר את שבע בן ביכי. אחרי סתם אפשר לשלוח לו גולגולת, להגיד לו זה זה. להגיד לו זה גולגולת. דבר ראשון צריך להיות אחד שמכיר אותו. יפה. ותבוא האישה אל כל העם בחוכמתה, ויחרטו את ראש שבע בן ביכי, וישליחו אל יואב, ויתקע בשופר, ויפוצו מעל העיר ישלו עליו, ויואב שב לירושלים אל המלך דוד. זה הסיפור. איך היא הצליחה לשכנע? אישה חכמה, ותבוא האישה אל כל העם בחוכמתה, אומר המדרש. היא באה לעם, אל ראשי העם, ואמרה לראשי העם, רבותיי, אני מכירה את יואב. דיברתי איתו, הוא אמר שיות והיה כאן מרד. התחברו ביחד עם שבע בן ביכי, זה נקרא הכרזת מרד על דוד המלך. הוא רוצה כופר, יש כאן בעיר 100,000 איש, הוא רוצה 1,000 איש לשחוט אותם. זה העונש על העיר הזאת. אמרו 1,000 איש? אמרה שרח בת אשר, אל תיתנו אף אחד. מחר יבואו כל החיילים של דוד, יחסלו פה את כולם, כל 100,000. אתם שותפים פעולה עם מורד במלכות, כולכם תמותו. נו, מה עושים? לקחו בעירייה, לקחו אקסל, ועשו רשימות, מי יש לו ילדים, ככה ככה, עשו רשימות, הביאו לגברת שרח, אמרו בבקשה. אומרים חז"ל, היא הלכה כאילו לחומה, היא חוזרת, דיברתי עם יואב, יואב מוכן להתפשר 500, יש התקדמות, 500, יפה, תביאו אקסל חדש, הביאו חדש, 500, יפה, חוזרת אחרי חצי שעה, אומרת, דיברתי איתו, התרכך 100, תביאו 100, עובד, הולכת בחזרה, יש 50, אחרי זה 10, בסוף היא תשמע, אתה תשכנע אותו, 1, 7 בן ביכי, יאללה, מה שם זה הסיפור, תפסו אותו, הורידו לו את הראש. שואלה ברבנאל, למה הורידו לו את הראש? שיקחו אותו אורגינל וישלחו אותו, למה זה מה זה? הדבר ראשון, אומר ברבנאל, אולי הוא ביקש שיורידו לו את הראש, למה? הוא פחד שאם הוא ייפול אצל יואב, יענו אותו, עשו לו עינויים. אמר, תעשו טובה, אני פה, תורידו לי את הראש, תזרקו. אבל זה לא מה שכתוב בפסוק, מה אומר? היא אמרה ליואב, אני זורקת לך את הראש. סימן שהיא ידעה שמוריד את הראש. שואלה ברבנאל, למה מורידה לו את הראש? אומר ברבנאל, היא אמרה פשוט מאוד, שמה? אם אנחנו נשלח אותו החוצה, אתה יודע מה הוא יגיד ליואב? הוא יגיד ליואב מה, רק אותי תפסת? כל העיר הזאת הם משתפי פעולה איתי, הם האנשים של אבשלום, הם כולם משתפי פעולה נגד דוד המלך, פה כולם מורדים במלכות. ואז מה? הוא מסבך את כל תושבי העיר. אז מה עושים? מורידים לו את הראש, בדרך כלל מי שמורדים לו את הראש כבר לא מדבר. אז אומר, שלחנו אותו וגמרנו עם הפרשייה הזאת. זה האישה הזאת בחוכמתה, האישה הזאת בחוכמתה הצילה את העיר הזאת ותפסה את שבע בן ביכי. כל הסיפור הזה מופיע במדרש בפרשת השבוע, פרשת ויגש, במדרש רבה, על מה? על שרח בת אשר. מי זו שרח בת אשר?
היא נכנסה למצרים, היא יורדה מצרים, היא מה שנקרא, כל הסיפורים, מעשה רבת אשר מופיע כאן, וגם הסיפור הזה עם כל הפרטים מופיעים כאן. רבותיי, נפלא ביותר סיפורה של צרח בת אשר. מה כל זה נוגע אלינו, חוץ מזה שזה מעשה דברים נפלאים שרבותינו מביאים על פרשה בנביא, שסתומה וחתומה, אבל מה זה קשור אלינו? רבותיי, במדרש, בפרשת השבוע, מביאים חז"ל מחלוקות של רבותינו התנאים, האם מותר למסור אדם לגויים? האם מותר למסור אדם לגויים? באים גויים לבית כנסת, שיש שם 100 איש, ומבקשה, תנו לנו אחד, אם לא אנחנו הורגים את כולם. מותר למסור בן אדם? התשובה היא לא, אסור למכור בן אדם. מה קורה אם הבן אדם הזה נותנים שם? אנחנו רוצים פלוני ופלוני, נותנים שמי. תביאו אותו אם לא הורגים את כולם. מוסרים אותו? כן. יש מחלוקת. יש כאלה שאומרים מוסרים אותו, אבל רק כמו אחד ששייך, הוא חייב למלכות, כגור, כמו שבע בן ביחי, שהיה מורד במלכות. סתם בן אדם שרוצים לתפוס אותו, שהוא עבר מעבר חצייה, עבר לא ישר אלא עקום, אז הם לא צריכים למסור אותו, הוא לא חייב מיטה. רק אחד שמורד במלכות חייב מיטה. לא אכנס למחלוקות ההלכתיות, ירושלמי בתרומות, גמרא, בסנהדרין, לא ניכנס למחלוקות. למעשה, המשל הזה של שבע בן ביחי, שהלכה אותה סרח בת אשר ומסרה אותה ליואב, כאן זה לא גויים, כאן זה יואב, מסרה אותו, מהווה סמל למה? האם מותר למסור בן אדם למישהו אחר כדי להרוג אותו? רבותיי, זו שאלה לא רק כאן, זו שאלה בגורלות. גורלות, מה פתאום הטילו את יונה לים? מה פתאום הטילו יונה לים? מותר לזרוק בן אדם לים? יש שערה! אז מה בבקשה? תזרקו, כולכם תקפצו למים. מה אתם רוצים מהחיים שלי? האם על ידי גורל כן זורקים אנשים למים? כן זורקים או לא? פרקי דרב לזר. רבותיי, הבנים של שאול, מסרו את הבנים של שאול להריגה, מותר למסור אותם להריגה. אומרת הגמרא, העבירו אותם לפני הציץ, הגמרא מסכת יבומס. אז יש דברים כאלה. השאלה היא מותר למסור בן אדם, אסור למסור בן אדם. זו הסוגיה. בא הספר זרע ברך ואומר, בוא נלמד ביחד עכשיו את הפרשה של האחים. האחים יושבים בתוך הכלא, הם יורדים למצרים ומואשמים כמרגלים. מרגלים אתם. מה העונש של מרגל? מה העונש של מרגל? מוות. אין שום משחקים, מוות על המקום. אומרים לו, תשמע, אח שלנו, יש לנו אח, יש לנו אבא זקן, אח בבית. אומר יוסף, אין בעיה. אתם בכלא 3 ימים, תבחרו בבקשה בן אדם שילך. ילך יביא את בנימין. הם לא נותנים שם. לא נותנים שם. בא יוסף רואה, הם לא נותנים שם, אז מה הם עושים? מה השלב הבא? רבותיי, אחד נשאר, כולם הולכים. תנו לי שם, מי נשאר? אני לא מעניין אותי מי נשאר. מצידי זבולון, מצידי שחר, מצידי גד, מצידי דן. מי שאתם רוצים. הם לא נותנים שם. ואז מה הוא עושה? זה אומר שמעון ישב, אומר יהודה ישב, זה אומר כולכם, כל אחד אומר מה פתאום נשב. יוסף שומע את הוויכוח ביניהם, ומה הוא אומר? תופס את שמעון, אומר אתה תשב. למה? אומר הספר זרע ברך, היה להם ויכוח, האם מותר להשאיר בן אדם פה, כי אתה מוסר אותו ביד גויים. ומה יהיה אם הגויים האלה יחליטו להרוג אותו? מוסר לנו למסור? כל זמן שיוסף לא נותן שם, אסור לנו לתת אותו. למה? כיוון שצריך לתת שם, אם לא ייחדו גויים, אין מה לדבר. אם לא ייחדו גויים, אין מה לדבר. לכן כולם סגרו את הפה, אנחנו לא אומרים כלום. אתם אשמים, אנחנו אשמים, אל תשפחו דם, כן תשפחו דם. יוסף שומע שזה הוויכוח, מי מוסר ולמה מוסר ומתי מוסר, ייחדו, לא אומר. בבקשה, שמעון, אתה נשאר, הוא ייחד אותו. באותו רגע שייחד אותו, אף אחד כבר לא יכול להגיד כלום. אומר אם ככה, אומר הזרע ברך, עכשיו תבין טוב מאוד, ברגע שייחדו נוכרים, אתה חייב לתת אותו, אין לך ברירה, אחרת הוא יהרוג את כולם. מה הוא אומר? אם אתם לא תביאו אותו, אתם כולם מתים. למה? הוא יהרוג את כולם. אז מה הוא עושה? ברגע שייחד אותו, אז אם הוא ייחד אותו, אפשר למסור אותו. לכן מסרו את שמעון. אומר הספר זרע ברך, ועכשיו בוא נלך לסוף הפרשה. באותו רגע שבא, תפסו את בנימין, ובתוכו גביה, אומר רבותיי, הוא יהיה לי אבן, ייחדו הוא. אם ייחדו, אז מה ההלכה? ההלכה היהודית אומרת בייחדו, כולם הולכים הביתה ואותו משאירים, כי ייחדו. אומר, הוא גנב והוא נשאר פה. ואתם עלו לשלום אליכם, תדברו איתו, מה תדברו איתו? תסבירו לו. ייחדו, ברגע שייחדו, כמו אצל שבע בן ביחי, ייחדו, אז הוא נשאר פה. בא יהודה ואומר ליוסף הצדיק, והיגש אליו יהודה, אומר, תרשה לי לשאול לך שאלה. אם אתה באמת חושב שייחדו, זה רק מדובר במוות, נכון?
אני, הוא חייב מוות. אני אמרתי מיד, מי שימצא הגבוה ומת, וכולנו נהיה עבדים. מה אתה אמרת? אתה אמרת, לא, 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 לא. אתם תלכו הביתה, רק אחד יהיה לבד, אתם תלכו הביתה. תגיד, אתה יהודי או גוי? אם אתה דן לפי גויים, מה אומרים הגויים? מי שגנב מת והשאר כולם עבדים. אם אתה דן כמו יהודי, מי שגנב הוא עבד והשאר הולכים הביתה. זה דינים של יהודים, אז זה לא דין של גוי. אז תגיד, מה אתה? אתה יהודי או גוי? אם היית פוסק כמו שאני אמרתי על התחלה, מה אמרתי? האיש שנמצא הגביע בידו מת וכולם יעבד, כי זה הדין של בנוח. אתה אומר, לא, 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 אני לא רוצה בנוח. אני רוצה כמו שיהודים. מה אומרים יהודים? מי שגנב נהיה עבד, כולם הולכים הביתה. אז אתה יהודי, בהיגש אליו יהודה, בוא נדבר כמו שמדברים יהודים אחד לשני. הוא אומר, עד עכשיו חשבתי, אתה מלך, אתה מדבר איתי על גוי, רציחות, עניינים, בנוח. עכשיו אני רוצה אתה מדבר מה שנקרא, כמו שמדברים שני יהודים. אז הוא אומר, בהיגש אליו יהודה, עכשיו בוא נדבר. יהודי, יש לנו אבא, יש לנו סבא. זה לא סיפור פשוט. גנב, אני מבין עבד, אתה יודע, אבל אבא שלו יראה. כאן מה שנקרא, התחיל לרקח אותו בנקודה היהודית שלו. ולכן אומר הספר פרדס יוסף, והיגש אליו יהודה, אומר, עכשיו אני יכול לגשת אליך כמו שאומרים, כדבר יהודי אל יהודי, בוא נדבר אחד על השני. וזו המעלה הגדולה שיש לנו בפרשה הזאת. רבותיי, בסייעתא דשמיא, שבוע הבא ביום שלישי, עשרה בטבת, חז"ל הקדושים אומרים, כמו שלא נתפייס יוסף עם האחים אלא מתוך בחייה, ככה בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יתפייס איתנו מתוך בחייה, שנאמר, ובכי יבואו ותחנונים מובילם. רבותיי, עשור בטבת זה זמן שאומר החסם סופר שהקדוש ברוך הוא יושב ודן את ישראל עם השנה יבנה בית המקדש. כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה גזרות יש על עולם התורה ועל היהדות, רחמון אליסטן, אין ספק שיום התפילה של שבוע הבא, כמו שנאמר בסליחות שאנחנו אומרים, בתפילת נעילה, מידת הרחמים עלינו התגלגלי ולפני קולך תפינתנו הפילי. העיר הקדוש זה והעיר הקודש והמחודות הפכה לשמה ולביזות, כל כך הרבה צרות יש, גזרות על הכותל המערבי, רוצים לסלק את השכינה משם, גזרות על השבת וגזרות על הגיורים. נבקש מהקדוש ברוך הוא שיחיש לנו את משיח תדכנו ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. השיעור יהיה לרפואה תונה מזל בת בהיה ויהודה בן רימה. רבי חנה בן הקשיא מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אז נהיה חופץ למה צדקו, נדיד תורה וידיר. Amen.